שבע בבוקר מתעורר, מוריד חולצה, מדליק מצלמה, מצלם פרודיה על שיר ידוע, מנפח את נחיריי. מציעים לי את המושב מקדימה, מציעים לי את המושב מאחורה, אבל אני בוחר לנסוע באוטובוס כי אין שם נהג בן טיפש עשרה. זה יום שישי, שישי, אני אף פעם לא יוצא בשישי, כי אין לי חברים ואין לי גם חיים, כי זה שישי, שישי, עושה רק סרטונים בשישי, בגלל שאין לי דבר יותר מעניין בחיים לעשות. מסרטונים, סרטונים, כן, סרטונים, סרטונים, כן, כיף, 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 כיף. נקווה שלסרטון הזה יהיה הרבה הרבה צפיות.